את השום. נערבב אותו. לא לשרוף, לא יש חזקה. מיד אחריו את העוף בערך 300 גרם חזה עוף. עכשיו שכבר העוף כמעט מבושל, אנחנו מתחילים להוסיף מלפפון, גם באדומה, בצל סגול, גם בכתומה, גם בצהובה, עגבניה, שימו לב, אננס, וקדימה להרבה. הטבעוניות שלו ממש יפה, אבל הטעם שלו שווה את הכל. בשלב הזה אנחנו נתחיל לשים את הקיבול, ואנחנו נתחיל ברוטב צדפות, שתי כפות, רוטב צ'ילי מתוק, בין 4 ל-5 כפות, רוטב סטויה בהירה, שתי כפות, כפית של מלח, חצי כפית, חצי כפית פלפל לבן, ולהרבה. זה הצבע שאמור להיות לנו פה, נראה לי למטה. צבע זה. נוסיף גם חצי כף סוכר. ילדים מאוד אוהבים את המתוק הזה. ונערב. באים פה כל כך יפים. האננס מתפרק לו בתוך הרוטב. נותן את החמיצות יחד עם העגבניה. פשוט חגיגה. וזה מנה שילדים מאוד מאוד אוהבים. אז אני חושב שסיימנו את המנה, אסור לנו להפוך את הירקות פה ליותר מדי מושיים, יש מספיק רוטב כדי שיספק בתוך האורז, ואנחנו תכף נצלחת את המנה הזאת. אז בואו נסגור את הגז ונתחיל לצלחת. דרום הצלחות, משפט אחד, המהדרין, אני ביניהם, מוסיפים גם למנה, אחרי שכיבינו את הגז, גם בצל ירוק. אז הנה יש לנו בצל ירוק. אנחנו נערבב אותו יחד עם המנה. פשוט מושלם. עכשיו בוא נצלחת. אנחנו נשים כמות אורז אישית לכל אחד בסוף הצלחת ונתחיל למדוד את המנה. הרוטב בהחלט יספק בתוך האורז ויהיה חגיגה. אפשר להכין את המנה הזאת, דרך אגב היא מנה שהיא קשרה, כי השתמשנו לא ברוטב צדפות, זה רוטב פטריות ומוקפצים, ומי שרוצה אפשר להשתמש בגרסה השנייה במנה על ידי שימוש בשרימפסים או בקלמרי. שימו בתור חלבונים את אותם חזה עוף ומה שאתם רוצים, זה פשוט מצוין. רוטב, ילדים יאהבו אתכם אחרי המנה הזאת. אז זו המנה, בואו נעשה לה גם צילום מקרוב. אז זו המנה, ככה היא נראית. אוקיי, הרוטב הזה מאוד מאוד מתקתק, יספק בתוך האורז, ואני מבטיח לכם שהילדים, למרות שזה בצל, והוא כן אוכל בצל ולא אוכל עגבניה, הם יאכלו את הכל. פשוט מנה מטורפת, אז שיהיה לנו בתיאבון.